כנס הסייברטק הבינלאומי נערך היום בתל אביב והציג את היקפה הגדל כל העת של תעשיית הסייבר הישראלית. לפני עשור פעלו במדינה כ-250 חברות סייבר, היום כ-430. Cyber security is essential. It's essential for our defense as individuals and as nations, but it also creates vast economic opportunity. וכך חברות הסייבר הישראליות מחפשות את הטובים שבכישרונות. להיות יצירתי, לחשוב צעד קדימה, באמת ראש פתוח, אני חושב שזה הדבר החשוב ביותר. החברות הישראליות מסייעות להגנה על תשתיות חשמל, בורסות, סלולר ועוד מפני איומי הסייבר המכוונים כלפינו בשל הסכסוך הישראלי-ערבי. השנה החולפת הייתה שנת צי בהתפתחות התעשייה הזאת, שלא מפסיקה להתחדש. קליבלנד